יבומס דף פ"ב אנחנו מתחילים שלוש שורות מסוף העמוד הקודם קטנה מייתרי שתעלה אנחנו נמצאים באמצע סוגיה הדיון היה מה שכתוב במשנה שלנו רב יוסי ורב שמעון אומרים אנדרוגינוס כהן שנשא בת ישראל מאכילה בתרומה רי שלוקיש הסביר שהכוונה דווקא בזמן הזה שהתרומה היא דרבונו אבל בזמן שיש תרומה מדאורייתא לא. ורבי יוחנן אמר מאכילה אפילו בתרומה דאורייתא אפילו בחזה ושוק כי הוא ודאי זכר. ואז אומר רבי יוחנן לרישלוקיש אתה אומר שתרומה בזמן הזה דרבנן? אומר לו רישלוקיש כן למה אני אומר ככה? כיוון שעיגול בעיגולין עולה. ורישלוקיש בעצם סובר שעיגול זה נחשב דבר חשוב זה נחשב דבר שדרכו למנות והוא לא אמור היה להיות בטל, אז למה הוא בטל? ודאי בגלל שהוא מדרבנן. אומר לו רבי יוחנן זה לא בגלל שהוא מדרבנן זה בגלל שהוא לא עץ שדרכו למנות, הוא לא דבר שנמכר רק במניין. לכן הוא לא חשוב ולכן הוא בטל. הראיה כי הרי חתיכה וחתיכות עולה, היא כן בטלה למרות שהיא דאורייתא ואז הגמרא הביאה את הברייתא של חתיכה בחתיכות. וכדאי לקרוא את הברייתא עוד פעם. חתיכה של חטאת טמאה שנתערבה במאה חתיכות של חטאות טהורות. זה איסור דאורייתא. והחתיכת חטאת טמאה אסורה באכילה. ואכיל פרוסה של לחם מפון עם טמאה שנתערבה במאה פרוסות של לחם הפנים טהורות, תעלה, בטל. רב יהודה אומר לא תעלה, סברת רב יהודה שהוא סובר מין במינו לא בטל. אבל מסיימת את החתיכה שחטאה טהורה, שנתערבה במאה החתיכות שחולים טהורות, וכן פרוסה שלחם הפועל עם טהורה שנתערבה במאה הפרוסות שחולים טהורות, דברי הכל לא תעלה, כי אני אומר מה יש כאן? יש כאן הפסד מועט. תמכור את הכל לכהן, הוא יאכל את זה, גמרנו. קטנה מי את שואלת עכשיו הגמרא על רישלקיש מה הוא יענה קטנה מי אתרי שתעלה שלמרות שזה איסור דאורייתא זה בטל לכאורה מוכח מכאן שחתיכות זה לא דבר חשוב לא הולכים כל שדר, כל אל אחר שדר כל שדרכו למנות אלא אחר עת שדרכו למנות אמר רב חייב ראי לרבו נקן מדובר בנמוכה החתיכה הזאת כבר לא שלמה לכן היא יכולה להתבטל. נו, יחי יחימה יתאמר לרבי יהודה? למה אומר לא תעלה? רבי יהודה לטעמי, למה מין, במינו לא בטל, לכן אפילו בנימוח לא בטל. אומרת הנרא, אז מה יצא לפי דבריך? אבל לא נימוח, אלא אם החתיכה שלמה, מה היא הדין שלא תעלה? כיוון שהיא שלמה? עד איתני בהמשך בספר, אבל חתיכה שחטאת טהורה שנתערבה במאה חתיכות שכולי טהרות לא תעלה. למה אתה צריך לעבור לדיון חדש, טהורה בטהורות, נפלוג וניסנא בדידא? באמת, דברים אמורים של אמוך, אבל לא אמוך, לא תעלה. אומרת הגמרא, טהורות בטהורות, עדיף לי, זה חידוש יותר גדול. למה זה חידוש יותר גדול? כי בסתם משנה במסכת תרומות, למדנו, שתרומה טהורה שהתערבה בחולין, כולה עלמם הודרו, גם בית שמא וגם בית סילן, שהיא עולה, שהיא בטלה. טמאה בטהורות, שמה בהתחלה נחלוק, נחלקו ואחר כך הודו. אבל טהור בטהור יותר פשוט שבטל. וכאן רוצים לחדש שאף על פי כן, אף על פי שזה טהורה בטהורות, כיוון שזה רק אפסד מועט לא בטל. טוב, עכשיו אומרת הגמרא לא, כי שמא ישנה רישהו, ומה ישנה סעיפה, זאת אומרת ככה, וישלמא לרבי יוחנון, שמדובר כאן בשלמה, אז אני אומר ברישה בטל. כי אף על פי שהיא שלמה זה לא דבר שהוא עת שדרכו למנות. אבל הספר, שזה לא כזה הפסד מרובה, וזה גם חתיכה שלמה ודרכה למנות, אני לא אומר תחמיר, זה לא הפסד מרובה. זה גם דאורייתא, וגם שלמה, וגם הפסד מות, שלא יתבטל. אבל עיגול בעיגולים שזה דרבנו שמה כן בטל. אבל לפי ריש לקיש, שמדובר בנימוחה, ולכן זה בטל, מה ישנה רישר, מה ישנה סעיפה. אמר רב שישא בריילא רבי ידידי צריכים להגיד ככה, רי שמדובר שזה טמא בטומאת משכין דה רבונו כל האיסור כאן זה איסור דה רבונו לכן כיוון שזה נמוכה אנחנו מקילים ואומרים שזה בטל, סייפה? אם בן אדם יאכל את החתיכת חטוס הטהורה הזאת אם תגיד שזה בטל מישהו יאכל חטוס זה איסור דהורייתא אותו דבר לחם הפונים טהור טוב, אומרת הגמרא אז מה יוצא אבל טומאת שרץ מאי לא תעלה? אה, נתני סייפה אבל חתיכה שחת הסטוירו שנתערבה במאה חתיכות שחולים טהורות לא תעלה. מפלוג וליסני בדידה? באמת דברים אמורים בטומאת משקין, שזה טומאת הרבונון, אבל בטומאת שרץ שהיא טומאת דהורייתא, לא תתבטל. לא עונה הגמרא, אתה צודק, אבל הציור של טהורה בטהורות, עדיף לזה חידוש יותר גדול. רוב אמרי שאיסור לך. מה הבעיה ברי שהתערבהה חתיכה טמאה? בחתיכות טהורות. מה יקרה אם כהן יאכל את זה? הוא יעבור בלאו. אבל סייפה, אם זר יאכל את החת, או את הלחם הפונים, זה איסור כרת. אז מה, הרבה פה מחלק בין איסור לאו לכרת? והורבה הוא זה שאמר לקמון בדף קי"ט, כל בדאורייתא, לא שני איסור לאו ולא שני איסור כרת. אם גוזרים, משניהם גוזרים, אם משניהם לא גוזרים, אז לא גוזרים. באמת קשיא. רבשי מנסה לתרץ, רבשי אמר סייפה משום דעה ולא דבר שיש לו מתירין. בכל דבר שיש לו מתירין אפילו באלף לא בטל. אז מיד הגמרא אומרת מה פירוש זה לא דבר שיש לו מתירין. מה זה דבר שיש לו מתירין? דבר שהוא כרגע אסור הוא יכול להיות מותר למשל ביצה שנולדה ביום טוב היא תהיה מותרת במוצא יום טוב. ועוד הרבשי בידותא היא למה? כי למה? היא לכהן גם כרגע משרשרי היא. היא לישראל זה לעולם אסור זה לא דבר שיש לו מתירין אלא הדר רבה בידותאי. טוב, עכשיו הגמרא שואלת על עצם מדהים. איך התחלנו את הסוגיה? רבי יוחנן אמר שתרומה בזמן הזה דאורייתא? סבר רבי יוחנן תרומה בזמן הזה דאורייתא ואותניא? שתי קופות, אחת של חולין ואחת של תרומה. אחת מלאה חולין, אחת מלאה תרומה. ולפניהם שתי שאים, אחת של חולין ואחת של תרומה. ונפלו אלו בתוך אלו. הוא בא, הוא רואה שאין את השאים, הכל בתוך הקופות. אנחנו אומרים הרי אלו מותרים, שאני אומר תרומה לתוך תרומה נפלה וחולין בתוך חולין נפלו. אומר איש לוקיש לא והוא בתנאי שרבו חולין על התרומו. שיש בקופה שתי שיאים. אז אני אומר גם אם התרומה נכנסה לקופת החולין היא בטלה ברוב. <coughs> ורבי יוחנן אמר אף על פי שלא רבו חולין על התרומו. מי שלמל איש לוקיש לא כסבא בדרבנו נמי ריבו יהודי בעינה. אלא לרבי יוחנן קשיא מי שלימי אם רבי יוחנן יגיד שתרומה בזמן הזה, דרבונון. אז בדרבונון אפשר לתלות. אבל אם זה דאורייתא, איך תודין לי כולה באיסור דאורייתא? עונה הגמרא, אתה צודק. רבי יוחנן עצמו סובר כמו רבונון שתרומה בזמן הזה דרבונון. וכל מה שהוא אמר למעלה במשנה שלנו דיבר עלי בדרבי יוסי. שרבי יוסי ורבי שמעון אומרים שאנדרוגינוס מאכיל את אשתו תרומו. הוא רבי יוסי? או אומן לרבנני ואנו שדיברתי על המשנה, דאמרי כרב יוסי, הוא אמן דאמר שסובב תרומה בזמן הזה דאורייתא. דתניא בסדר עולם, חיבור שנקרא סדר עולם, כתוב שם בברייתא, אשר ירשו אבותיך וירישתה. פעמיים צריכים לרשת, ירושה ראשונה ושנייה יש להם. אבל אחרי הגלות של בית שני, לעשות ירושה שלישית כבר לא צריך, אין להם, כיוון שקדושה הזאת כבר לא בטלה. ואומר רבי יוחנן מן תענה מי מן דאמר שסדר הוא, ולא, אומר, רבי יויסי, טוב. עכשיו לעצם הדין וסבר רבי יוחנן בדרבנו לא בעינן ריבויה. הגמרא מבינה שהסיבה שהוא אומר שזה מותר כי אני אומר נפלה סיעת טרומו גם אם היא נפלה לתוך סיעה חולין זה שווה בשווה וזה בטל הערבוב מבטל ולא צריך רוב. שאתה המרה ועותנן משנה במקוואות מקווה שיש בו 40 סיעה מכוונות בדיוק אם היה פחות מ-40 שיאה, והיה נשפך לשם עכשיו שיאה אחת של מי פירות, היא לא הייתה בטלה. אבל כיוון שכבר יש 40 שיאה, יש פה שם מקווה. ועכשיו נשפך לזה מי פירות, חלב, שמן, לא יודע, דברים אחרים. זה בטל. ואני אומר שיש כאן עכשיו 41 כשירים. נתן שיאה ונלתן שיאה, כאשר. כך כתוב במשנה. ואמר רב יהודה בר שילה, מהרבה אסי, אמר רבי יוחנן, אדרו בו. לכאורה, מה אליו? דנשטיירו בו רק 19 פעמים. שישאר רוב, שישאר 21 מים שהם ודאי כשרים, שהם מים שאובים. וכאן זה איסור דה רבנן, למה? כי רש"י אומר, פסול שאיבה דה רבנן. על הגמרא, לא. רגע, אז מה רואים מכאן? שגם בלרבנון לרבי יוחנן מצריך רוב. לא הבנת. הכוונה הייתה דלא נשקול רובו, שלא ייקח עשרים ואחת סעים ויישאר תשע עשרה מים שאובים, זאת מים, מים של מקווה, אבל חצי חצי לא אכפת לנו, והיא ויביתא אם בדרך כלל בביטול דה רבונו לא גם צריך חוב, אבל שאני יחד איקל מה שאני אומר יש פה מה לתלות, יכול להיות שהתרומה נפלה לתרומה וכולי נחו וגם זה יתערבב, צירוף של שתי הדברים האלה מאפשר לנו להקל פנן, למדנו במשנה, אנדרוגנוס נושא משמש מש, זה לכתחילה שהוא ודאי זכר, קושייה על ריש לוקיש יגיד לך, ריש לוקיש, תני אם נשא שבדיעבד, לחומרה צריך גט כשאתה מעבור נושא קטני, אומרתם מעולה תעמיך, בוא נמשיך את הסעיפים מהי אבל לא נישא? מה זה לא נישא? אלא מהי נישא? דיעבד שהוא לא יכול להינשא לזכר אז נושא נע דייבד? אמרו לו, נושא לכתחילי משמע, אבל לא נישא, זה בדייבד, נע לא. אז עדיין קשה הרי שלוקיש. מה הדין באמת אם הוא נישא, אם הוא צריך גט? אמר שאומר שכן צריך גט לחומרי. טוב. אומרת הגמרא, מדיקטני ספר רבי אליעזר אומר, אדרוגינוס חבים עליו סקילה כזכר. זה רב אליעזר אומר, אבל מכלל דתנקם בסיפוק המסעד כלל. זה לא ברור לו שהוא נחשב זכר? את הגמרא, לא. בין למר, בין למר, מפשט פשיטה אלי אנדרוגנוס הוא זכר גם הוא. ומאי היא כבינאיו, היא כבינאיו סקילה משני מקומות. דמר סבר, תנקמיה סבר, חייבים עליו סקילה משני מקומות, גם במקום הזכרות, גם במקום הנקבות. דמר סבר רק כמו זכר, רק במקום הזכרות. בדף הבא הגמרא תביא בזה פסוקים. עומרה, לסלם עטניטין מקמי ברייתה. מה שרבי יוסי אמר שאנדרוגנוס מכיר את אשתו בתרומה הוא חזר בו. נתניה רבי יוסי אומר הדרוגינוס בריאה בפני עצמה ולא הכריעו בו חכמים עם זכר עם נקבר זאת אומרת זה סופק אומרת הגמרא אדרבה למה אתה דוחה את המשנה מהברייתא? תגיד לטה לברייתא מקמאי מתניתי אומרת הגמרא כי במשנה שלנו זה לא רבי יוסי לבד זה רבי יוסי ורבי שמעון מדשבקר רבי יוסי לבר זוגי פיתאום והוא מדבר לבד שמע מינו אדרבד זה רב אמר ושמואל אמר הפוך לטה לברייתא מקמאי מתניתי למה? אדרבא עלי למטניתא מקמאי ברייתא כי הרי איש לי ללשמואל דחייש ליחידאי לחומרא. עונה הגמרא אה נאמינא כי לא מתקרא מתניתא אבל אם בגלל זה מתקרא מתניתא לשמואל לא חייש. בהמשך נראה דעה אחרת בדעת רב שכן פוסקים כרבי יוסי במשנה. עד כאן דף פ"ב